מה המשמעות הפנימית של מגילת אסתר, של המושג הזה, מגילת אסתר, ולמה בכלל קוראים למגילת אסתר, מגילת אסתר, ולא מגילת מרדכי? מרדכי הוא היה הצדיק, הוא היה זה שהושיע ועשה את כל המהלך הזה, ובזכותו הייתה הגאולה, גם בזכות אסתר, אבל מרדכי הוא הבחינה של הצדיק, הוא הבחינה הכי עליונה שם בסיפור המגילה. למה מגילת אסתר דווקא? אז כדי להבין את זה, צריך ככה להבין קצת מושגים, ככה בצורה יותר עמוקה, ולהבין את הסוד שבהם. מי זאת אסתר? אסתר, כמובן יש את אסתר שהייתה בתקופת המגילה, בסיפור עצמו, וכשמסתכלים מבחינה רוחנית, אסתר נקראת השכינה הקדושה. השכינה הקדושה היא האני הנשמתי של כל עם ישראל. זאת אומרת, השכינה הקדושה נקראת גם כנסת ישראל. זה הכינוס, החיבור, הכלל של כל נשמות ישראל. כמו אני משותף, רצון משותף, האחדות והיחד שיש בתוך עם ישראל. ורק שעם ישראל נמצאים ביחד, באחדות, באהבה, בחיבור ביניהם, ויש אווירה כזאת בעם ישראל של חיבור, של אהבה, כמו שאנחנו למשל, שחס ושלום יש מלחמות, ורואים איך פתאום כולם מתאחדים וכולם מתחברים לאיזשהו יחד כזה עוצמתי, אז זה נקרא שיש גילוי לשכינה. ואז במילה אפשר להתחבר גם להשם, כי כדי להתחבר להשם, כדי להתחבר לבורא עולם, צריך להידמות לו. ורק כשמתגלה הרצון הזה, האני הנשמתי הזה, אז רק האווירה הזאת, הרצון הזה יכול להתחבר להשם, כי השם כל כולו רק טוב ומטיב ואוהב, וכשיש בינינו אהבה ואחדות, עד אפשר להתחבר להשם. זה נקרא שיש גילוי שכינה. כשמדברים על האדם עצמו, כן? כשאדם מסתכל על עצמו, בנפש שלו, מה שהוא מודע לזה, זה הרצון לאהבה. הרצון לאהוב את הכלל. הרצון שיש לי השתוקקות ויש לי הרגשה של תענוג מהיחד. זה נקרא, זה הלב האמיתי שלי. הלב של הנשמה. הלב, ההרגשה שמחוברת לנשמה, מחוברת לשכל האמוני האמיתי. זה נקרא אסתר. ושיש בי את האהבה העצומה, את ההשתוקקות העצומה, אבל לקדושה, ליחד, שאני מקבל אפילו תענוג, אבל מהיחד זה נקרא אסתר. למה היא נקראת אסתר? כי באמת אנחנו מסתירים אותה, והיא מוסתרת עד שמגיעים לגמר תיקון, כי האהבה זאת התכלית שלנו, להגיע לאהבה, שיש לנו השתוקקות גדולה ורצונות גדולים, ותענוג מאוד מאוד גדול, אבל מהיחד. ואנחנו בונים את זה בשלבים. קודם כל אנחנו בונים את השלב הראשון שקודם כל אני מסוגל בכלל לוותר על עצמי, על עצמי הכוזב, על התת מודע שהוא מצד הנפש הבהמית, מצד הרצונות הגופניים, מצד הפרטיות שלי, מצד האנוכיות, מצד הגאווה. אני מסוגל לוותר על הרצון שלי, ואני מסוגל לתת את עצמי, את כל כולי להשם, את כל כולי לטובת הכלל, את כל כולי ליחד, בנתינה, בהשפעה, באמונה, למעלה מהדעת של הגוף שלי. שגם אם קורה משהו ואני לא מסתדר לי ולא מבין איך זה הגיוני, אני מסוגל לוותר על הדעת הגופנית שאני חייב להבין וחייב להרגיש עכשיו איזשהו תענוג, מסוגל לוותר על זה. אז זה נקרא שאסתר הייתה הדסה, בהתחלה קראו לה הדסה, שזה מלשון הדס. הדס בעצם מסמל את ג' האבות, כי בהדס יש, כמו בארבעת המינים, יש שלושה עלים, כן? שלושה עלים ככה לאורך כל ההדס, כנגד אברהם, יצחק ויעקב, חסד, גבורה ותפארת, חסד, דין ורחמים, ובעצם זה מראה רק על האמונה, כן? שלושת האבות זה מייצגים את האמונה שבאדם, את הרצון להשפיע שבאדם, מצד הנשמה, בלי קשר לגוף. אבל זה לא כל התיקון. מי שמגדל את הדסה זה מרדכי. מרדכי הוא הצדיק, הוא דווקא מייצג את האמונה. הוא יותר מתאים לחג חנוכה. זה כמו חנוכה שבפורים. כי חנוכה זה חג של אמונה, חג של השפעה, חג של אני רואה את הנרות ולא יכול להשתמש בהם. בפורים יש כבר שימוש, אני כבר משתמש בגוף, אני כבר אוכל סעודה, אני אוכל בשר, אני רוקד, אני שותה יין, אבל הכל לשם שמיים. כבר משתמש ברצונות של הגוף. משתמש בחשקים שלי, משתמש בתאוות שלי, אבל לקדושה, מתוך אהבה, מתוך רצון להתחבר ליחד. אז בפורים יש גילוי לאסתר. גם גילוי לאסתר, זאת אומרת, אני יכול להשתמש בלב האמיתי שלי, בהשתוקקות שלי, בלקבל את התענוג, אבל לשם שמיים, אבל מתוך אהבה. אני יכול להגיע לאהבה בפורים, אני יכול להגיע לשלום ואהבה בפורים. בין איש לאשתו, בין אדם לחברו. אפשר בפורים להגיע למצב שאני יכול ממש לתקן את כל המלחמות וכל הקונפליקטים הפנימיים וכל הקסטחים שיש לי, וממש להגיע
סגולה מאוד מאוד גדולה להגיע לשלום ואהבה עם כל אחד. אפילו עם הסטונים הכי גדולים שלו אני יכול להגיע לשלום ואהבה בפורים. יש גילוי לאסתר, יש גילוי לאהבה. אפשר עוד להגיד גם שמגילת אסתר, שיש גילוי, שגם, שהגילוי מגיע מתוך אסתר. זאת אומרת, אם אני מסוגל להסתיר את הגוף שלי, את הרצונות הגופניים שלי, את הפרטיות שלי, את המחשבות, אני מסוגל להסתיר ולדחות את המחשבה של מה יצא לי מזה, של איפה אני פה בתוך העניין, של האגו הפרטי, של אני רוצה לקבל איזשהו תענוג, אם אני מסוגל להסתיר ולוותר על זה, אז אני יכול להגיע לגילוי גדול שאני אשתמש בזה לשם שמיים, שאני אשתמש בזה בשביל היחד. זה גילוי שמגיע מתוך הסתר, וגם מצד האמונה בהשם. זאת אומרת, אנחנו רואים שגם שיש לנו הסתרות, כמו שאנחנו רואים עכשיו, יש פיגועים ויש מלחמות, ואומרים לנו טילים, ואנשים חס ושלום נפגעים, וגם בינינו יש כל מיני מריבות ומחלוקות, גם מתוך ההסתרה הגדולה הזאת יבוא גילוי גדול, כי גם זה הוא לטובה. גם הוא עצמו, זה הדבר עצמו לטובה, רק אנחנו לא תופסים את זה, אנחנו באיזושהי פרשנות מאוד מאוד צרה, שלא רואה את כל התמונה, ולא מבינים שגם הירידה היא לצורך עלייה, גם השלילה היא נכללת בתוך החיוב. גם מה שנראה לי הדבר הכי הזוי והכי מעוות, גם הוא משמש לתכלית. גם שהמן רוצה לתלות את מרדכי, ועושה לו עץ 50 אמה, הוא בעצם תולה את עצמו, וזה מביא לגאולה. גם כשהוא רוצה עכשיו לחבל את עצמו ולרכוב על סוס ושיעדירו ויפארו אותו, זה בסופו של דבר בא לטובת הקדושה לחבל את, לחבל את מרדכי. שהכל, זה הכל מבחינת ונהפוך הוא. הגילוי מגיע מתוך הסתר, וגם כשאני מסתיר את עצמי בצניעות, בענווה, אז אני אוכל להגיע לגילוי הגדול, להיות באמת אדם שאוהב ואכפתי ומחובר לכלל.